עד שיום אחד לקחתי את כרטיס המבחן שלי וראיתי שפסולה מ-1 עד 10 קיבלתי על הרקוד ציון 10 אבל על החלוק שלי 10 בציון רוקדת לוק דפוק אני מובטלת לא נחשבת לא נחשקת 10-2 למות ממש עפנתי לדוקטור פלסטי לקנות הכל מחדש זוג שדיים נפלאים, ישבנים מהממים, אף קטן מוגש כוף כמו חדש, מתחת, או מאוד קלי מהיר, ופתאום אני להיפה, ותחת מי שלח, וטוב לג'וב. המחיר לא פעם פנטסטי, גם הסט נשאר סטנדרט, לא היה לי צ'אנס בטוח, לא מחשבת, לא מחשקת. אם הפלטתי, זה מהפך. רק שומעת עכשיו כאילו פה, רוצה להיות רק איתה. מתחת, עם הטוב על הפנים, הפנטזיה של בנים. מעולה, איזו אלה, חוק ומחת. סילבון גם נשפטר, רוצים לתקח. הזמנות לבראנץ' של דיאט פירות בגד מודדות והמסאז' לחדר כושר סובלות ממש ולחיי הגברות העומדות בתור כדי לקחת קורס אומנות ומחכות רק שיעבור עוד יום את איש סוף סוף הלך וגם עוד $1,000 עוד הצגה כבדה כל כך וגם קונצרט של מיינר יש לי עוד קורס הנושאות באור משחקות תפקיד של נשים מסורות שמסגיר הכל חיות לפי הכללים פוגשות עצמן בכלים ולא מרגישות שבפנים אין כל כך לקוע יש לעוד קוד משתה שעומדות בצד ממלות עצמן בהמון משקעות לא להיות לבד עוד הזדמנות לשברון עוד הזדמנות לברוח ועוד סיבה לדיכאון עוד וודקה כדי לשכח ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. כבר היינו ערומים, ישבנו ערומים על המיטה, נראה.
היא מחזיקה לה קופסת גבינה 9% ואוכלת ככה עם האצבע, ואני כבר חם לגמרי, כן? עכשיו היא עוזבת את הגבינה 9% בצד, לאט לאט מתקרבת אליי, תופסת לי את הראש ומביאה אותי לחזה שלה. אני מתחיל לנשק. אני מנשק ואני מלקק ואני קולט שהבחורה רותחת, הבחורה בוערת, כל הגוף שלה זזה, העור שלה נהיה צמרמורות, צמרמורות, והיא חמה, היא זזה. ופתאום אני קולט שהיא לוקחת את הקופסה גבינה 9% ואני אומר לה, גילה, מה יש לך? עכשיו את רוצה לאכול לי פה גבינה? ופלאק, מביאה לי את הקופסה בפנים. מורחת לי את כל הגבינה על הפנים. עכשיו אני אלוף בקטעים האלה. קודם כל מתנהג כאילו כלום, רגיל לזה, לא הופתעתי. עכשיו אני גם קולט שזה מדליק אותה הקטע, הפרצוף שלי עם הגבינה הזו מן השפלה כזאת, נשים משוגעות על זה. אני קולט שהידיים של הרועדות מזיעות מההתרגשות, וכל מה שהיא רוצה עכשיו זה שאני אכנס אליה. אני נכנס אליה, ניסים. אני נכנס אליה ואני מרגיש את כל הגוף שלה זרמים חמים, והאגן שלה זז כאילו איזה שד נכנס בו, והיא נושכת את השפתיים והיא עפה. בן אדם, היא לא פה, היא עפה, היא עפה לגמרי, היא לא פה. ובאמצע כל החגיגה הזאת, בום, אני מביא לה את הלשון בתוך האוזן, והזרמים החמים שבאים לה מלמטה מתערבבים עם הזרמים שאני מביא לה מהאוזן, וזה מפרק אותה לחתיכות, זה גומר אותה. עכשיו היא בדיוק שנייה לפני ההתפוצצות. אתה מרגיש לו בסדר, ניסי? שנייה לפני ההתפוצצות, היא כמו הרגש עכשיו. ועם הראש היא כל הזמן ככה. ואני קולט שעוד רגע היא מאבדת את השתנות, ואז מה היא אומרת לי? היא אומרת לי, ויקטור, תעשה לי באוזן הליקופטר. עכשיו האמת, פעם ראשונה אני שומע את זה, אבל מה אכפת לי? אני מתקרב אליה לאוזן ועם הראש היא כל הזמן ככה, ואני בא מה אני אגיד לכם, כאילו כל מה שהיה עד עכשיו היה כלום. היא מתחילה לעלות, והיא עולה, ועולה, ועולה, ועם הראש היא כל הזמן ככה, ועולה, ועולה, ואני כמו מפגר עם ההליקופטר, והיא עולה, טוב, אני צריך ללכת למכולת, ניסים, נגמרה גבינה 9%, זה הסנדוויץ' של הילד. תודה רבה. תודה רבה ליוסי שחור! יש לכם שני שירים, כל מה שיש לכם עצמי. כסף, בצפר הפכתי מומחית. וקשה לטפל.